תגיד, יש עולה בכלל המחשבה הזאת, שבעצם אתה מציג בשירים איזושהי דמות, תפוחים ותמרים. השיר ששמענו עכשיו, אתה בעצם בחור אשכנזי, פריבילגי, עשיר, מצליח, וכאילו בשירים אתה מזדהה עם דמויות שהן לא כאלה. יש התלבטות כזאת שלא יראה כאילו אתה, אתה באת קודם על חברה שלך, על זוגתך, שמעין שאתה מתנסק, אתה מדבר במבטא אמריקאי. Okay. יש פחד כזה שאני לא אשמע כאילו אני פוני, שאני אני שר את דברים שאני לא באמת מכיר. תלוי איפה אני נמצא, אבל היום אני יכול לקחת כל, ללכת אחורה לשירים ש... אני חושב שלמשל כששרתי את על הגשר הישן, ב-1988, אני חושב שגם אז ידעתי שהטקסט הזה הוא קצת בוגר מדי בשבילי. זאת אומרת, okay. איך ילד בן 27 יכול כבר לחכות למישהי על הגשר הישן? כאילו, okay. יש איזה מין סוג של... התברכתי בזה שהיום כשאני שר את זה, אז אני יכול הרבה יותר להזדהות ולהיות בדיוק אותו בן אדם שמכיר את אותם אדם ולא מאתמול. כתבתי 12 שנה לפני זה, כתבתי את עוד לא תמו כל פלייך ללהקת פיקוד צפון. כתבתי לריטה את שרה ברחובות, כתבתי לה את חברה, כתבתי לה את הפצה את ידיי. זה כאילו אני כל הזמן אמרתי, וזה מתקשר למה שאמרת לפני זה, שאני לא אשיר שירים כאלה. כאילו אמרתי, רמי, אתה תכתוב לאחרים שירים כאלה, אבל לך אתה לא תכתוב, זה לא אתה. ואז הפסיכולוגית שלי אמרה לי, מה זאת אומרת זה לא אתה? זה לא אתה? ואז כתבתי את זה. אז אם תלך אל השוק, תראה אותה בוכה, אישה יפה בין הפירות, מוציאה עוד ממחתה, הרוכלים לצועקים, מה קרה לך מודה? זה אהובי שלא רוצה, הוא מצא לו נערה, קחי לך תפוחים ותמרים, עתיקי את יומך, שווה את הכאב שמתרוצץ אצלך בלב. אז היא אוהבת את האיש שלא אוהב אותה, שמלת פרחים ולחיים שושנים, לך לא מספיקים, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה איש הפלקה בלי ניסיון חיים, אתה רוצה ילדה נערה קפואה ובליגמתי, אז קחי לך תפוחים ותמרים, המתיקי את יומך, הוא לא שווה את הגן שמתרוצץ אצלך בלב. שווה לו, לא שווה, זה מתרוצץ אצלך בלב.